הסקירה הפעם היא של מכשיר ה-THL W200, מכשיר בגרסתו הבינלאומית, האנגלית. בואו נסתכל קצת על המאפיינים העיקריים של המכשיר. מגיע עם אנדרואיד 4.2.1 נכון להיום, מעבד מרובע של 1.5 גיגה הרץ, מתאים לכל הרשתות הסלולריות בישראל, מצלמה אחורית של 8 מגה פיקסל, קדמית של 5 מגה פיקסל, תומך בעברית, תומך בכל השפות שמגיעות מגוגל. בואו נפתח ונראה מה יש בערכה. זה המכשיר, מסך של 5 אינץ', מסך HD, מכשיר דק, יפה, מעוגל מאחורה, מרגיש מאוד נוח ביד. תכף נדליק אותו. בואו נראה מה יש לנו בערכה. מגן מסך, תמיד שימושי. מדריך מהיר למשתמש באנגלית. כיסוי אחורי. הצבע רנדומלי, אבל עדיין צבעים יפים. מתן, כבל USB שמשמש גם לטעינה, גם לחיבור למחשב. אוזניות. מתן כמובן. וסוללה. זאת תכולת הערכה. בואו נפתח את המכשיר. אוקיי, כמו מכשירים אחרים שמגיעים אלינו מסין, המכשיר הזה גם הוא מצויד במקום לשני כרטיסי סים, 1 ו-2. יש לנו מקום לכרטיס זיכרון, SD card, מיקרו SD card. בואו נכניס כרטיס סים, במקרה הזה של גולן טלקום. אנחנו יכולים להכניס כרטיס סים נוסף, אם אנחנו למשל נוסעים לחול ומעוניינים בכרטיס מקומי לביצוע גלישה באינטרנט, אתם תמיד יכולים להשתמש בכרטיס נוסף בחול, או לשני כרטיסים בארץ. בשביל לקחת את חבילת הדאטה המשתלמת ביותר בנפרד, וממפעיל סלולרי אחר את חבילת השיחות הכי משתלמת. אוקיי, בואו נדליק את המכשיר. המסך, כמו שאמרתי, מסך של 5 אינץ' באיכות HD, 1280x720, מסך מאוד בהיר, איכותי. למעשה המכשיר הזה בקטגוריית מכשירי ה-HD הוא אחד מהטובים. אוקיי. המכשיר מגיע עם מערכת הפעלה נקייה של גוגל. אין לנו פה תוכנות סיניות למיניהן. הדבר היחיד שיש פה הן כמה תוכנות לבדיקת ביצועים שאני אדגים אותם עוד מעט. המכשיר מגיע עם עברית מלאה. בואו נסתכל על המאפיינים שלו. אוקיי, גרסת אנדרואיד 4.2.1. וכל שאר המידע. אם ניכנס להגדרות, כמו כל מכשיר אנדרואיד, הלוק אנד פיל, הפריטים הם אותם פריטים. במכשיר הזה תהיה לנו יכולת לנהל את כרטיסי הסים שלנו,
במידה ויש לנו שני כרטיסי סים, יכולים להגדיר אחד שהוא הכרטיס לגלישה באינטרנט, אחד שהוא לביצוע שיחות. עברית מלאה, במידה ואנחנו רוצים כמובן יכולים להשתמש בכל אחת מעשרות השפות שנמצאות באנדרואיד. בואו נסתכל קצת על המכשיר מבחינת ביצועים. המסך, כמו שאפשר לראות, בהיר, יפה, מגיב מהר, מכשיר שמרגיש מאוד נוח. אנטוטו, אחת מהתוכנות הנפוצות לבדיקת ביצועים, נתנה למכשיר ציון של 16,523, זה ציון גבוה לקטגוריה שלו. אם אנחנו נחפש את המאפיינים, נוכל לראות שיש לנו פה את מכשיר W200, 421, המכשיר מגיע עם מצלמה אחורית של 8 מגה פיקסל, קדמית של 5 מגה פיקסל, מעבד מרובע, זיכרון פנימי של 1 ג'יגה, זיכרון של 8 ג'יגה שניתן להרחבה עם כרטיס זיכרון בעוד 32 במידה ויש צורך. בואו ננסה לראות סרטון וידאו כדי להרגיש את המסך. Every day I wake up knowing that the more people I try to save, the more enemies I will make. And it's just a matter of time before I face those with more power than I can overcome. I'm so sorry, I'm late. I had a traffic thing. Did your traffic... אוקיי, הסאונד שלו הוא טוב. בואו ניכנס למצלמה. יכולים לצלם כמה תמונות ברצף. כולן יישמרו. מצלמת הוידאו שלנו. אוקיי. דבר אחרון שנסתכל במכשיר, זאת לא סקירה מלאה עליו, אבל בכל זאת כן חשוב להרגיש את איכות המסך. ננמרק היא תוכנה שמאפשרת לבדוק את האיכות של המסך, את כמות הפריימים לשנייה, דבר שממחיש גם את המעבד המרובע שיש פה, בתוספת זיכרון של 1 ג'יגה. אוקיי, ציון ממוצע של 53.4 פריימים לשנייה, ציון בהחלט טוב למכשירים בקטגוריה הזאת של מרובעי הליבות.